לממשלה, מי סוחב את העגלה? סוף סוף זה קורה, ישראלים, ישראליות רוצים לקבל את המדינה שלהם. זה לא החיתול, וזה לא הקוטג', וזה לא הדיור בלבד, זה כל הדברים ביחד. הכלכלה הישראלית בנויה על כך שפחות אנשים כל הזמן מקבלים יותר, ויותר אנשים כל הזמן מקבלים פחות. כאן נמצאים היותר, כאן נמצא רוב רובו של הציבור הישראלי, המעמד הלא זכיין. איפה עוד צעדו איתנו היום? צעדו איתנו ברחבי